שלום, מזל טוב לדניאל וליסה, שיהיה לכם מזל טוב, חתונה נהדרת תהיה לכם, חיים נהדרים כמובן, דברו. חיים ממש טובים, שיהיה לכם, שתאהבו אחד את השני ותעזרו אחד לשני, גם כאשר קשה ונראה שנמאס, ושתדעו תמיד להמשיך הלאה, ושיהיה לכם ילדים פחות נודניקים משלי. וזהו. הרבה אושר ובריאות, שמחה, אושר בעין גם, הצלחה בכל, זה ממני. נטלי. הרבה אושר והצלחה, שיהיה לכם חיים נהדרים, חתונה כמה שיותר טובה, והרבה אושר בהמשך הדרך. שיהיה מזל טוב, המון אושר. איזה אושר? אושר ואושר. גם וגם. הוא עוד מעט חוזר להמשיך בלימודים, יש לו בגרות בהיסטוריה, עוד יום וחצי. זהו, אז אלה, הוא חוזר ללבוש מדים. ומקווה שנראה והיא אתכם ממשיכה ללמוד בקרוב. וגם זאתי לומדת. מה זה זאתי? מה זה זאתי? זאתי יהודית וזאתי נטלי, זה התלמידות, הסטודנטיות. זהו.